והרביעי שאני רוצה לפנות אליו מכאן הוא ראש הממשלה נתניהו. ביבי! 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 מכונת הרעל שלך מספרת כמה אתה חזק וכמה אתה גדול וכמה אתה מדינאי דגול שכל העם מאחוריו. רק אתה תביא את הניצחון המוחלט. זה מה שאתה אומר. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת פשוטה. ממה אתה מפחד? אם העם מאחוריך, אם העם רוצה את הדרך המחורבנת שלך, את ההפיכה המשטרית, את ההשתמטות, את התפיסה הכהניסטית, אז יאללה, תחזיר את המנדט ולך לבחירות. בוא נראה אותך. ממה אתה מפחד? ממה אתה מפחד?